טוב חברים, ברוכים הבאים. פונדק בר בהר, נס הרים, המפגש המיתולוגי. פה בעצם זה מרכז העצבים של הזרם הדו-גלגלי בישראל. כמדי שבת מגיעים לפה המון אופנוענים עם הכלים שלהם ליהנות מהפיתולים והנופים של נס הרים. מה שאתם רואים פה זה הקוואסקי נינג'ה ZX10. עוד ועוד כלים שמגיעים למפגש. עוד נינג'ה ZX10, וזה ה-Z1000 של קוואסקי. חברים יקרים, גולת הכותרת כאן זה היאמה FZR1000, בעצם אופנוע אפשר להגיד ברמה מקורית. אני באמת מתפלא ששמור בצורה כזאת יוצאת דופן, אחד הכלים האהובים עליי בתקופת שנות ה-90, סיפור הפרינגים של האופנוענות. אופנוע נהדר מתקופה יפה שהאופנועים היו שמנמנים ויפהפים. יכולים לראות פה המון כלים. זה הקוואסקי Z1000SX, בעצם האופנוע שמגיע עם התוספת של המיגוני רוח, הפרינגים, אפריליה RS4 והאפריליה טרנו 1100. זה סרטון של המדרגות, מועדון Z800 של קוואסקי והפיירבלד הונדה CBR 600RR. יש לנו פה מגוון כלים, בדרך כלל גם בשבתות אנחנו רואים פה יותר כלים. הסוזוקי SV 650, מנוע ויטווין, אופנוע נהדר. זה ה-BMW S1000R, סוזוקי GS 500 שלי, הקילה 250 של זאב ברק, דוקאטי מונסטר 1200, סוג זה אקסוזי טרמיניוני מקוריים כמו שאני אוהב, בלי שינויים. MV אגוסטה ברוטלה, זה הברוטלה 800, אוקיי? כמדי שבת פונדק בר בהר מושך לכאן את כל החברים, כל המשפחה שבאים לכאן, נכנסים ויוצאים כלים כל הזמן. באים, שותים את הקפה באזור הפונדק שם, אתם רואים, זה הפונדק, יש שם מקום ישיבה שאפשר לשבת, לשתות קפה, לשתות משהו קר.
אחר כך הם יורדים לפיתולים, עושים כמה סשנים של פיתולים וחוזרים לכאן, שותים עוד משהו וחוזרים כל אחד לבית שלו. קוואסקי וולקן, זה ה-900 סמ"ק. נהדר כאן חבר'ה, האנרגיות פשוט של כיף, מפגש חברים. וחברים יקרים, תמשיכו לעקוב אחרינו המדרגות, יכולים למצוא אותנו ביוטיוב, מדרגות m.c, או להקליד מועדון המדרגות ולהגיע אלינו, תירשמו לערוץ, תקבלו את כל ההוואי הדו-גלגלי של המדרגות בערוץ, ועדכונים על מגוון מועדונים, שטאפים מעניינים עם אוטובלוגים ומועדוני אופנועים מכובדים. המשך יום נהדר לכולם. ביי, נשתמע בסרטון.